לכם, שבוע טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי כאן בערוץ 20, בני ציפר שלווה את התוכנית ערב טוב. ערב טוב. עורך המוסף הספרותי, רוצה להודות בצדק ובצער המצוין שלו, שהוא פשוט מעולה. חיים רמון, ערב טוב. זה, יש לנו פטנט שעם... כן, ערב טוב. טוב, ראינו עכשיו את בנימין נתניהו, אני מחבר אותך ישר לעובדה, למרד הפקידים שאני קרא לזה, שאול מרידו וטרנר. מה אתה אומר? צריך לחלק, לא צריך לחלק, מה דעתך? תראה, אפילו שאול מרידו אמר במובלע שהם לא הבינו את גודל המשבר. הם באמת לא הבינו. עכשיו, למרות שהם לא הבינו, הם ניסו בפצעים בירוקרטיים לטרפד את הזרמת הכספים המסיבית. רמת הביצוע בישראל, למרות שהחלטות הממשלה היו על 90 מיליארד, היו מהנמוכות בעולם. למה? מכיוון הממשלה שהם... החליטה. מכיוון שאני מפנה אותך לאמירה יוצאת מן הכלל שמנכ״ל האוצר לשעבר רבד. איך הוא אמר? מסמס, תרפד, תנף. קודם כל הם ניסו למסמס, אחר כך לתרפד, ואחר כך לתנף שלא נותנים, שהכסף לא מגיע וכדומה. אני אדבר על דבר פשוט. השישה מיליארד שקל שחילקו לכולם. מה לא אמרו? כסף מהליקופטר וכדומה. אין לי ספק. עכשיו זה, לפי כל הנתונים, בין 75% ל-80% הגיע למי שצריך. עכשיו, בתקופת משבר, בכל העולם, מזרימים כסף ללא הכרה. גם טראמפ, גם ביידן, גם מדינות אירופה, כולם. כולם באירופה, כולם מזרימות כסף, רק אצלנו. הפקידים. הפקידות לא הבינה ולא מבינה. אבל היא חושבת שמנהלת פה, חיים, זה מעבר לזה. אפילו אם הם לא מבינים, למה הם לא מצייתים לסר? למה היא לא חושבת, היא מנהלת. היא מנהלת. כי היא הרבה שנים היא מנהלת לצערי. ומניסיוני הרב, כל הזמן, גם בתקופתי, כל הזמן הם מנסים לנהל, ואז יש להם את היכולת לטרפד. אני יכול, אם תקדיש זמן לקרוא בספר, יש פרק קטן, קוראים לקרוא לו... קראתי את הספר שלך. נקרא שלטון הפקידים, אז היית עכשיו צריך לצטט את החלק הזה. חבר'ה, עברנו לתנא הרבה לי ציפר. רגע, לא. גם לבין. רגע, אני רוצה לסיים בזה, וצריך להבין. צריך להבין שזה חלק מ... הדרך שבה הפקידות, גם גם הפקידות באוצר, שפעם יאיר לפיד אמר עליה שהיא חושבת שכל הפוליטיקאים לא ראויים ומושחתים, ובזמן הוא אמר, ב-2014, והם מטרפדים, ויש לו דוגמאות עשרות ואפילו מאות. חוצפנים. ואותו דבר בחלק המשפטי. חיים, יש לנו חצי שעה. וזה, תן לי לנום חצי שעה. וזה הדרך, אני מסיים, זה הדרך, איך אמר פרופסור פוזנר, שהפיראטיות פקידותית ומשפטית ששודדת את הדמוקרטיה ואת הריבונות העם והפוליטיקאים שאתה תומך בהם הם אשמים. בזה אתה צודק. ובראשם ראש הממשלה נתניהו. אני רוצה להתנצל לפני שאול מרידור שקראתי לו נחש פטן. הוא לא, הוא פיראט, חס וחלילה. הוא פיראט. אתה משוגע? מה אמור שלו? חס וחלילה. ערב טוב לבני ציפר. אני בעלם. איך קוראים לה? אני רוצה לשאול אותך כמבקר סבוד. אמנדה גורמן. עכשיו תגידי שאתה דבר, כי אנחנו עוברים לנאום ההשבעה של ביידן, ופני ציפר התלהב מאוד מהשיר של אמנדה גורמן, נכון או לא? לא, התלהבתי בלשון סגינאו. זאת אומרת, לקחו בחורה נחמדה ונעימה וכולי, שנראית טוב, שחורה, לעמוד שם על הבמה, בת 22, mind you, לקרוא שיר לפני כל, בעצם כל העולם. עכשיו, כולם התלהבו כי ראו אותה. כן. עכשיו, שאתה לוקח את השיר. בוא נדבר על השיר. על השיר, ואפילו תרגמו אותו לעברית, אני אומר לך, זה פשוט, לא יודע, זה... אתה מפרסם את זה במוסף מעריב? מה? מה זה פה? משיח? בוא, תעזר את השיר. אוקיי, טוב. לא, זה בסדר. כן. משיח, הלוואי שיר. אתה מפרסם? אני לא הייתי מפרסם, לא הייתי מפרסם את זה, גם, אני לא יודע, לא הייתי אפילו במין מוסף מיוחד לשירים פלקטיים. זה שיר פלקטי. אבל מה אתה מתפלא, בני? אם יש לנו את גרטה הזאת משוודיה, שיפחה כוכבת, כי הרסתם לי את החלום וכל מיני סיפורים. זה הכל היה זה... תמיד הרבה באים בטענות, שנגיד היו חגיגות יום העצמאות, ושמירי רגב בחרה אנשים, וזה לא היה ראוי, זה לא היה ראוי. זה בכלל, אי אפשר בכלל להשוות, זה משהו שלא היה עובר שום ועדה של משרד... טוב, חבר'ה, יש לנו הרבה נושאים, העורכת כועסת עליי, בואו נעבור לסיפור היום, לדעתי זה הסיפור של בני ברק. מעניין אותי לשמוע את דעתכם, בואו נראה קודם כל, שוטר יורה באוויר, בני ברק היום, סיפור מלחמה, ואני רוצה לשמוע באמת את דעתכם, מוסי בטובך, אם את יכולה לשים את הסרטון הזה. טוב.
אוקיי, תשמע, אוקיי, בני ציפר, לא אוקיי. דיברנו על זה לפני זה. מה אתה אומר? מה אני אומר? תראה, קודם כל, אני, סרטונים כאלה, כל הסרטונים שרואים עם אלימות וזה וזה, אני תמיד לוקח אותם ברבון מוגבל. ולמה? מכיוון שדוגמה קטנה, הייתי פעם באחת ההפגנות הגדולות של הליכודניקים שם בכיכר, במוזיאון תל אביב, ואני הייתי שם, הכל היה בסדר, ואחרי זה ראו בטלוויזיה כאילו הייתה שם איזו השתוללות אלימה של אנשים, וזה לא היה ולא נפל. אבל במאבק בין כוחות המשטרה לחרדים, איפה אתה? דבר שני, משהו יותר עקרוני. אוקיי. במקומות פולחן, places of worship, גם בימי קדם, כמו שהיו נאחזים בקרנות המזבח, לא נוגעים. זאת בעיה קשה מבחינת הקורונה, אבל אני אומר שאני אומר את זה עכשיו שלא נכנסים לדברים האלה. אל תמשיך כי אמרת את זה יפה. חיים רמון, בני ברק יקרנות המזבח, לא ראינו שוטרים יורים בבלפור, למרות שתקפו שם השוטר ושברו לו את הצלעות. היד יותר קלה על ההדק אצל החרדים? היד יותר קלה על ההדק בכל ההפגנות, מערבים, מתנחלים, אתיופים, כל... למה? כי הם... נישט ונונזרה? הם, אין להם את אין להם את הגיבוי ואת העוצמה של המפגיני בלפור מצד התקשורת. כי זה הם חלק מהמפגינים. כן. שאתה רואה כתבים... אגב, קוראים לזה, אין להם הון תרבותי. הכתבים, חלקם שמדווחים משם, אתה חושב שהם דוברי ההפגנה, הם לא מסקרים את ההפגנה. נכון. ולכן זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה להגיד משהו על הקורונה. צריך להבין את האוכלוסייה הזאת. הם גרים בבתי, אין להם טלוויזיה, אין להם אינטרנט, אין להם כלום. יש להם ויש, לימוד תורה. לא, אבל יש להם, בכל בניין גרים 80-100 ילדים. ומה שהיה צריך לעשות, ואפשר היה לשתף פעולה איתם, זה למנוע את ההדבקה של המבוגרים. מי נפגע מהקורונה, מי מת מהקורונה, מי חולה קשה מהקורונה. בדרך כלל המבוגרים. בדרך כלל רק המבוגרים. איך אני יודע? כי אומרים שאם כל המבוגרים יהיו מחוסנים, בא לציון גואל. אז אפשר גם למנוע מגע בינם. ואם היו יוצרים מצב... איך אתה יוצר את זה? אתה עושה בידוד, אין. מה אתה אומר עכשיו? אתה עושה בידוד לאנשים מבוגרים, מצעירים. זאת הבעיה. אי אפשר יהיה. צריך להבין, יש דברים, זה כמו של הגיוס לצבא. מאז קום מדינת ישראל, עד היום לא גויס אף חרדי בכפייה. 20 חוקים, 20 בגצים, לא גויס. וצריך להבין איך מתנהלים עם חברה שיש לה קודים תרבותיים שונים לחלוטין מהקודים של איפה שאנחנו יושבים ושל רוב מדינת ישראל. ולכן זה לא יעזור. לא יעזור... אני לא מבין למה מגיעים משם איתם לאלימות ולא מנסים להגיע להסדר ודיבור. אבל אני אומר, הנה הסדר. הם אנשים טובים, אנשים בברק. תבואו לילדים, תבואו למנהלי הישיבות, תגידו, בואו נעשה שיהיה פנימיות. תראה מה קרה לבחורי הישיבות שיושבים בפנימיות. בני לא אמר מילה, הוא דופק על השולחן. הם, בשנייה, הם היו מנותקים חודש ומשהו, כולם שם חלו, אבל אף אחד לא הושפז, כמו חיילים, אף אחד לא הושפז, והם לא באו במגע עם אוכלוסייה מבוגרת. טוב, בואו נעבור לנושא הבא, אנחנו נמשיך עם זה עוד מעט גם עם חנן המיור. אמרת משפט מאוד יפה בעיניי. מקום שנוגעים בבוקרנות המזבח לא ממשיכים. אנחנו זוכרים את זה, את הסיפור עם שלמה. אנשים, תראו, עם ישראל, הלימוד תורה וכל הדברים האלה עברו כאלה מבחנים במשך הדור, גם בימי השואה, להבדיל, בימי השואה, אז לאנשים האלה יש מטען כזה. מיקרופון לפה. יש כזה מטען שלא מוותרים על לימוד תורה בשום מקרה, כך שהם לא מתכוננים עכשיו לוותר. במיוחד שהם רואים מה קורה בבלפור. משטרה דרדלה כזאת. אוקיי, בואו נמשיך לסיפור הבא. הסיפור הבא, אני אלך פה על קצה המצוק. מוסי, תשימי בינתיים את הסרטון. מישהי עלתה, אני מפנה. מוסי, תעלי בבקשה את הסרטון של נתי חדד, נתי חדד. סורדש לשימון ריקלין. יש דש? שימון ריקלין. באהבה ממני, נתי חדד אליך. אתה לא רוצה להתראיין? אסור לי. ספר על השחיתות? אסור לי. טוב, תמסור דש לאילנה דיין השמאלנית. לא, אני לא... אל תכניס אותי לדברים האלה. תביא אותי בשקט. טוב, אנחנו רואים פה סרטון של בחורה שצייצה את הסרטון הזה, והיא צייצה עוד ציוצים. היא טענה טענות מאוד מעניינות, אני אלך עם הציוצים שלה, מה שהיא אמרה. בואו נראה בבקשה את הציוצים שלה, מוסי, אם את תועילי בטובך. שמנו.
בני, אתה רוצה להכיר או שאני אקרא? הנה, בבקשה, תקריא. אוקיי, לכל מי ששואל אותי תדיר, למה נתי לא מספר בקולו את שסיפרתי, מסתבר שהמערכת לא פריירית, לפני הכל מחתימים אותו על חוזה סודיות, אסור לספר שבנו אליו, אסור לספר כמה כסף הציעו, ואסור לספר שאלות שישאלו, אתם חזקים והוא חלש, אה? סוללה של עורכי דין מול אדם לבד, אז הוא חתום והוא פוחד, אני לא. בואו נראו את הציוץ הבא. שמנו, בבקשה. תמימות שכזו. מה הדבר שבגללו הסכמת לדבר? כזה, משבעת שזו לא השערה בעלמה. הייתי ליד נתי חדד, עורכת הדורנית התקשרה לזמן אותו לרעיון, 100,000 שקל בתמורה, הנחתה אותו לספר שביבי לא עזר בשחרורו, הוא סירב, החוזה בוטל, אילנה תתבעי אותי אם שיקרתי אובססיבית מטורפת. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד את הדברים הבאים. קודם כל, היא מחקה את הציוצים האלה, למרות שרואים אותה בסרטון ליד נתי חדד. מערכת עובדה מכחישה את הסיפור, למרות שהיא טענה גם בשיחה איתי שמערכת, צוות של עובדה היה אצלו בבית בכלל, ודן איתו על תשלום, ודן איתו על שאלות שישאלו ואיזה תשובות יענו, ואחד מהם הכיוונים היה שנתניהו לא עזר להם, והילד שקט כן עזרה. אורן חזן למשל גם כנראה היה אצלו, אבל לא רוצה שהוא יוזכר, וגם לא ציפי חוטובלי. זה הסיפור, זה הטענה שלה. אנחנו מביאים את הסיפור הזה, ואתה יודע מה, חיים, אני רוצה לשאול אותך, לדעתך מערכת של תקשורת צריכה לשלם כסף למישהו עבור רעיון? באופן כללי. באופן כללי לא, באופן חריג, כן. השאלה, מה הסיפור? אם הסיפור הוא בעל ערך, אם הוא וידו שמה שהוא הולך לספר זה אמת. אני, אומרים לי שיש האח הגדול, ומשלמים כסף שאנשים ייכנסו לשם. כלומר, כן, אבל אנחנו, אתה מבין את ההבדל בין האח הגדול לבין תוכנית שהיא תוכנית הדגל? אולי מישהו אמר לי שבאמת היא לא תוכנית, אולי היא לא תוכנית תחקירים, היא תוכנית בידור של ערוץ 12, עובדה. אני לא חושב שתוכנית בידור. אתה ראית את הפרק האחרון? על על שאול מרידו, על כן, כן, בהחלט. על וקרן טרנר. זה הרגשת בנוח? זה תוכנית שיש לה אג'נדה, אבל היא עושה את זה בצורה, הרעיון עם קרן טרנר היה הישג עיתונאי. כי מה? מה קרן טרנר חידשה? היא לא דיברה. אלה בונה את חיים רמון כעיתונאי. היא לא דיברה עד היום. פעם ראשונה שהיא מדברת על העניין מזווית שלה, אין כלי תקשורת בישראל שלא היה רוצה לראיין את הלשונה. חיים, מה קרן טרנר אמרה? היא סיפרה דברים מבחינתה, כן. דברים שמנקודת ראותה היו, קודם כל העניין שהיא בו, לדעתי, בו כל מי שאומר ביקורת על ביבי צודק, שהוא מנע מטעמים פוליטיים, לדעתי, את התקציב, הטעות הכי קשה של נתניהו. אבל זה הביקורת הכי גדולה שהייתה לפני זה, למה השתגעתי? חיים, תן לי להגיד לך משפט. חודשים ביקרו את נתניהו שהוא לא מספיק הזרים כסף, שהוא עיכב את הכל, שידו את הקפוצה, שכל המערב שחרר את הכסף. אני לא מדבר, אני מדבר על תקציב מדינה, אישור תקציב המדינה. תקציב המדינה. זה לא היה הפרק, חיים. זה לא היה נושא. לא, דיברו על זה. דיברו, זה לא היה נושא. זה היה אחד הדברים שבה היא דיברה, אני לא רוצה לעשות לך את הכל, היה דבר שהיא סיפרה, אני לא נכנס אם זה נכון או לא. בוא נשמע מה ציפר אומר. היא אמרה שהיו... בוא נשמע גם אותו. רגע, מה, לא מוצא חן ואין לך מה שאני אומר. קודם כל ככה זה הולך פה. רק אם אני אומר מה שאתה רוצה. את התשובות שאנחנו רוצים. חבר'ה, בוא נראה, או. אני אומר זאת אומרת, זה נכון שחופש הביטוי השמיים הם הגבול וכו', וצריך לתת, הכל צריך להיאמר והכל, אבל לפי דעתי, התקשורת, בעיקר תוכנית כמו עובדה, חושבת שהיא בעצם, היא תופסת תפקיד המשטרה, או תפקיד של איזה גוף מדיני, כמו בן כספית שהלך למשטרה, כן, שעושה חקירות, לא תחקירים, אלא חקירות משטרה, זאת אומרת שהם כבר פוסקים את הדין, זאת אומרת, חיים, תלמד, עברו חיים, כל גבול, חיים, צריך להגיד לא לך. כל התקשורת עברה כל גבול, אני שומע פה את הצופים, הם אומרים שהוא צודק, אבל תוכניות מסוימות עברו כל גבול, וזה לא פעם ראשונה. יש ויש. טוב, חבר'ה, בואו נעבור לנושא הבא, אנחנו כנראה לא, זה נושא באמת שדשנו בו, בואו נעבור לציוץ הבא של דורון כהן, אולי בזה יותר נסכים, לפחות אתה ואני, אתם יודעים על דעתי שלושתנו, חיים, תקרא אתה. המהפכה הצרפתית, העם יצא לרחובות להפגין נגד זכויות היתר של הפריבילגים. מיקרופון, חיים. של הפריבילגים. כאן הפריבילגים יוצאים לרחובות להפגין נגד הזכויות הבסיסיות של העם, והם קוראים לזה נאורות, הם קוראים לזה דמוקרטיה. ח, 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 ח. לדעתי ציוץ גאוני. אני רוצה לספר לך מישהו שאתה כנראה לא אוהב כל כך. אוקיי. זה נשיא המדינה. נשיא המדינה. נשיאינו. נשיאינו. הוא, באחד הנאומים שלו על השבעת שופטים,
הוא אמר שהוא לא מכיר בשום מקום מהפכה שהתחילה מלמעלה כלפי מטה. בדרך כלל מהפכות מתחילות מלמטה. נכון. הפעם נעשתה בישראל מהפכה בול. משטרית מלמעלה למטה. ולזה התכוון ידידנו דורון כהן. שהוא אגב שפה... גם משורר. משורר מצוין, גם אני אוהב את השירים שלו. שפה נכון. יש מהפכה, שפה מאז נכון. 1993, יש פה מהפכה משטרית. כנגד הריבונות של העם והדמוקרטיה. דיברתי על זה, אני מדבר על זה, כתבתי על זה, אני אכתוב על זה, וזאת הבעיה המרכזית, שיש, מכיוון שהשמאל בישראל למעשה התייאש מלשכנע את העם, אז הוא, לא, אז הוא מפגין, שהוא מפגין מול ביבי בבלפור, הוא לא מפגין נגד ביבי, הוא מפגין נגד בוחריו, כי הבחירה שלהם לא לגיטימית כן. בעיניו. כי ביבי, עד כמה שאני אבל... יודע, לא כבש את בלפור עם חטיבת שריון. לא. לא. הוא קיבל, קיבל קולות מהעם, 72 ח"כים הצביעו בעדו, ואפילו בטח... עורכת רוצה שגם הוא ידבר. העורכת עכשיו... היא עושה טעות. אני מסכים איתך. זהו. בני, מה אתה אומר על הציוץ? אני אומר ש... קודם כל הוא צודק, אבל זה לא ייחודי לישראל. בואו לא נעשה את עצמנו... זה לא ייחודי לישראל? לא. בכל מקום בעולם, תיסע לכל מקום. השמאל הוא נהפך לנחלתם של האנשים שדווקא יש להם. האנשים שהם לא אמורים להיות בשמאל, הם אלה שבשמאל. חיים גדל ביפו, לא היה להם. בסדר. נכון, גדלת בסיפורים לא פשוט. והעם... סיפור היה פשוט וכיף. לא, היינו עניים, היה כיף. מי שאמור היה להצביע לשמאל, הוא מצביע לימין. זאת אומרת, זה תהליך שקורה בכל העולם. תראו בארצות הברית, הרי זה בדיוק, האנשים, מי מצביע, מי הם הדמוקרטים באופן כללי? זה האנשים היותר המעמד בינוני, לעומת הרפובליקאים, שאנשים יותר פשוטים, נאמר. העם הפשוט יותר. וכך גם בצרפת ובאנגליה ובכל מקום שאנחנו רק מכירים, זה תהליך עולמי, למזלנו זה תהליך עולמי, כי אנחנו פשוט עם הזרם הזה גם, למזלנו. אבל איך לא עבדת לי פפיון? וחוץ מזה יש עוד משהו, שעם ישראל, רגע, עם ישראל הוא עם ימני מטבעו, הרי עם ישראל הוא עם ימני, נכון. לא עם, השמאל נכנס לתוך עם ישראל בדורות האחרונים, והיה ניסיון לעשות משהו, עשו באמת דברים נורא יפים עם השמאל, כמו קופת חולים והסתדרות וכל זה, באמת זה דבר נדע. טוב, אל תרים לו יותר מדי. די, הוא יותר מדי מצוות. לא, לא, הסתדרות הייתה אסון, קופת חולים לפני חוק ביטוח בריאות, הייתה אסון שאף אחד לא ישכתב את ההיסטוריה. בסדר, ברור, ברור. וזה היה גוף מושחת ומשחית. לא, עצם הרעיון שיש מרפאות ויש זה, ועכשיו אנחנו רואים את זה עם חיסוני הקורונה, שמצליחים להגיע לכל אדם שיעשה חיסון בשעה שבמדינות אחרות לא. אז כל זה, השמאל עשה דברים טובים, אבל שלום, שלום, וזהו. רק בבריאות, אני מוכר בכלל. לא, לא, בנושא הבריאות, השמאל מנע במשך עד שאני הגעתי את חקיקת חוק ביטוח בריאות ממלכתי, מנע שהזכות לבריאות תהיה לכל אזרח ואזרח, ואני מציע לך לא ליפול במלכודת ששכתוב אוקיי, ההיסטוריה. זה נכון, בני, טוב. בבקשה. ימין ממלכתי הוא ימני בכל מה שתיאורטי, הוא שמאלני בכל מה שפרקטי. בעיניי משהו... ציוץ גאוני. כן. ציוץ שמסביר למה הימין שולט ומדבר, ובסוף לא עושה, כי בפרקטיקה, ואני לא אמרתי גדעון סער, ולא אמרתי אנשים אחרים, כשזה מגיע לפרקטיקה... אבל מי ראש אלה... בום, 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 אבל בום, מי בום, ראש בום. אלה שלא בפרקטיקה? וואק, וואק. מי? מי? המנהיג שלך, שכל הזמן צלצל אליך ומציע לך לבוא להיות חבר כנסת שלו. לא לא. אני אומר לך, אל תכחיש, אל תכחיש, רואים עליך. אני בא... לא מצלצל ראש אלה, ולא מציע, לא מדבר אלה, איתו בכלל. ראש אלה, לא יעזור כן, לך. אתה, הכחשה, הכחשה הזאת לא התקבלה על ידי המאזינים, המאזינים... אני שומע דווקא... המאזינים מראים לי. מראים לך שאתה לא מסכים לביבי. אבל אני אגיד לך לא באמת. בעשור האחרון, מי שבאמת לא עשה בפרקטיקה, זה היה ביבי. גם בעניין המשפטי, וגם בעניין המדיני, הוא בחוכמה, הוא בא ואמר, אני כל פעם אמרתי, בחיים הוא לא יספח, כי הוא חכם. אומר, למה לי לספר? לצערי רבתי איתך על זה. כן, ורבתי לך ואמרתי לך מה יקרה בסוף. בוא נשמע דעה אחרת, בני. אני חושב שקודם כל, ביבי, כל מה שהוא עשה, עשה בסדר, וכמובן, אין לי שום ביקורת עליו, גם בנושא הזה. אולי צריך לעשות יותר בנושא המשפט? מה רוצים שהוא יעשה? שיהפוך את בתי המשפט? לא, שיפריד את תפקידו היועץ המשפטי, שעשה משהו. הוא לא יעשה, ביבי לא אדם שעושה, ביבי רוצה שיהיה טוב לעם ישראל. באופן כללי, הוא לא רוצה לעשות... זה שהוא לא עשה, זה שהוא לא יחזיר את הדמוקרטיה, זה שהוא
שהוא לא החזיר את הדמוקרטיה לעם, תראה מה קרה לו, תראה איך מתנהגים כלפיו. בסדר, אוקיי, זה רק מראה שהוא אחראי, הוא אחראי למה שקורה לו. אפילו, אני לא שמח. הוא נותן לדברים להתנהג, הוא אדם ליברלי. לא, הוא אדם ליברלי. הוא ראש ממשלה גם. בסדר, אבל ראש ממשלה דיקטטור. בבית האוגן לי. אם הוא היה משנה את בית המשפט, היו אומרים שהוא דיקטטור. לא, בדמוקרטיה. הוא לבוא לפריד בין תפקיד היועץ המשפטי לתובע, זה דיקטטורה לא לעשות את זה. אין שום דבר כזה דומה בעולם. שימי את הציוץ, אחרי לא נוכל לזה. אין דבר כזה. בוא נספיק עוד ציוץ. הוא זה, כל העיוותים שנעשים במהלך המשפט שלו, הם בגלל מה שהוא לא עשה. חיים, תקריא תוך כדי. אני, רזי ברקאי, טוען שאסור לסגור את גלץ. גם כי חלק מהיופי שלה זה המפגש של אנשים מהדור שלי עם חבר'ה צעירים וצעירות בני 18-20. השפה שלהם, התרבות שלהם, מה שמעניין אותם. אדוני, אם חשוב לך קשר עם בני נוער, תפתח טיק טוק ושחרר את המיקרופון הציבורי. טוב, רגע, קודם יש לי כמה הערות על זה. כמה הערות? אני ישר תפסתי את רשות דיבור. כן, כן, דעת, אתה מכיר את חיים. יש דברים שאני נותן לך להוביל. קודם כל, זאת טעות להגיד, אני נגד לסגור אמצעי תקשורת. כמו שרואו, לא צריך לסגור שום דבר. כמה שיש יותר, ככה יותר טוב. אבל אני מממן את זה, למה? רגע, לא רוצה לממן את זה. אתה לא מממן. אני לא רוצה גם אותו, אני גם בעד לסגור אותם. אני בעד, כי יש אנשים טובים בגלי צהל, יש גם אנשים שמדברים בקול שלך. אז אני גם רוצה להקים ערוץ ושיממנו אותי. לא צריך להיות קבצן. אוקיי, דבר שני. דבר שני, הטעות הגדולה היא שזה מיתוס שרק בני 20-18 שומעים בגלי צהל. מה פתאום? הם שומעים דברים אחרים, צעירים בכלל לא שומעים רדיו. נכון. הם שומעים דברים אחרים, בכלל מוזיקה. אתה שומע גלי צהל? אני שומע לפעמים גלי צהל. אתה צריך לשמוע גלי ישראל. אתה צריך לשמוע גלי ישראל בערוץ 20. אני שומע הכל, אני עובר מאחד לאחד. מילה אחרונה של חיים. זה לא רק של צעירים. אני אגיד לך, הרמטכ"ל צודק, לא סוגרים את גלי צהל בגלל בעיות תקציב. סוגרים בגלל בעיות ערכיות. לא יכול להיות שחיילים יבואו ויביאו את דעתם על פוליטיקאים, יראינו פוליטיקאים, ואין מקום. ויחנכו פוליטיקאים. לא, אני רק אומר, גלי צהל כגלי צהל עם המותג שלה, תמכרו. אני מניח שלרשת הזאת, בניהול פרטי, בניהול של אחרים, יהיה כל האנשים, ייקחו אותם, אולי בני ציפרי, אני חושב שזה משהו מיוחד, אתה אומר שזה לא יכול להיות, בדיוק משהו שמדיר, משהו שמדיר את כל מרבית המדינה. אבל אין דבר כזה, זה, שוב, אני חושב שגלי צהל לא יכולה להיות יחידה צבאית עם כל המשמעויות שלה. זה דבר, זה המבה. זה לא יכול להיות דבר מהסוג הזה. זה כבר קיים כל כך הרבה זמן. חבר'ה, התחלנו עם נחש פטן, אנחנו מסיימים עם המבה. אני רק רוצה... חיים רמון, האם נוכל לסיים את האייטם הזה? שאפשר לקנות, אפשר. אני מאמין שיעמידו אותו למחירה. אני משוכנע שיהיו גורמים שיקנו אותו. יש שם תוכניות והם עושים רדיו מצוין. ואני חושב שהוא לא צריך להיות כפוף לא לצהל ולא למשרד הביטחון. הרמטכ"ל, לא בגלל הסיבות. כל ערוץ 20 הרמטכ"ל, לא בגללך, אתה אל תצא, הרמטכ"ל, אני יודע, עכשיו הוא יגיד אחרי הפרסומות יהיה פה מעניין. אחרי הפרסומות יהיה פה פחות מעניין. או, סוף סוף. חיים רמון, תודה רבה לך, הצלחתי לבלבל אותו. שוב לפרסומות אחרי שבוע הלך. חזרתם אלינו, אנחנו רוצים לחזור שוב לבני ברק, ואנחנו נעשה את זה דרך הכיסוי התקשורתי. לי לפחות יש את זה, תכף נשמע מה חנן אומר על זה, שאם הכיסוי התקשורתי שלילי אליך, המשטרה תהיה קצת יותר קשוחה אליך. ואם הכיסוי התקשורתי טוב אליך, אז המשטרה תלטף אותך יותר. מה אתה אומר על התזה הזאת, חנן אמיר? על הקשר בין הסיקור... בין אופי הסיקור לבין... אובי העוצמה של התגובה של המשטרה. תראה, אנחנו ראינו מה קרה לסגן ניצב גואטה בבלפור. ראית שם השוטרים יורים באוויר? לא, אבל ברור שהוא גמר במחש בגלל שהתקשורת לא אהבה את היד הקשה שלו שם. אבל אנחנו לא מדברים על בלפור, אנחנו מדברים על החרדים, ואני שמתי כן, לב... שם על הגריל. אני שמתי לב לשלושה סוגים של סיקור. או. הסוג הראשון של הסיקור זה ביקורת. נוקבת, קשה,
כמו שמגיע להם. זה גם בחלק מהדברים ראויה. בצדק, בצדק רב, ביקורת קשה. איפה אנחנו ראינו את זה? אפילו אצלם בעיתונות שלהם. בוא נראה אם מוסי תשים לנו את ה... כן, את הכותרת של... את הכותרת, את העמוד הראשי של עיתון משפחה. עיתון חרדי משפחה. אשמים אנחנו, הם אומרים. הנה, אנחנו רואים כותרת ראשית שלהם. אשמים אנחנו. זו ביקורת, דיון ענייני, ביקורת קשה וביקורת קשה וחריפה. אבל זה כמו שצריך שיהיה... בוא נראה עוד כותרת, הנה גם... כן, זה גם כן ממשפחה. משפחה איננו לא ראו. בסדר. הסוג הבא של הסיקור זה להפוך את המתקפה על החרדים בשביל קרדום פוליטי. איך אני יודע שזה לא אמיתי, שאין כאן כנות, בגלל שכשאחרים קראו להפר את ההנחיות, למשל איבט ליברמן, למשל יאיר לפיד, למשל חברי כנסת... למשל חולדאי, שעוד יהיה שהוא יפתח את כל מוחי התרבות. כשאחרים קוראים להפר את ההנחיות, ואף מפרים את ההנחיות בעצמם במוניהם, שם אין כותרות במאמרים בעמוד הראשון של ידיעות אחרונות, כמו היום של שרית רוזנבלום, בכל הכוח היא נכנסת בהם, אבל אז היא שתקה. זה הביקורת שהיא... הנה, זה אנחנו רואים מה שאמרת. זה ביקורת שהיא מסריחה מצביעות. אני הייתי אומר שהיא מסריחה משנאה גם כלפי החרדים, אבל זה אני. אבל זה לא המדרגה הנמוכה ביותר. יש יותר נמוך? המדרגה הנמוכה ביותר בעיניי זו הביקורת על החרדים, שאיננה אפילו למען אינטרס פוליטי שקופה עליה צביעות. אלא אנטישמיות. פשוט השנאה. שנאה. אני לא רוצה להגיד אנטישמיות. זה לא אותו אנטישמיות, זה לא נוגע בזה קצת? שנאה. מבחינת המוטיבים בוודאי. אנחנו... בוא נראה את הכותרת בארץ. איפה השמאל שיצית אינתיפאדה חילונית? לא רק זה, לא רק שהוא אומר ש... בוא נראה את הממומן. לא רק שהם אומרים, בדיוק, לא רק שהם אומרים שהחרדים יותר מסוכנים מחיזבאללה ומאיראן, מאויבי ישראל. תראה, פה הם בחרו לקדם בכסף עיתון הארץ את הפוסט, את המאמר הזה, שאומר שהחרדים יותר מסוכנים מאיראן. זו אמירה נוראית ומזעזעת, והיא לחלוטין... רק זה בעיתון הארץ. מחוץ לגבולות של הדיון. אתה לא חייב להגיב. רגע, חנן. אתה לא חייב להגיב. אני לא רוצה לסבך אותך. בני עורך. לא, אני לא... ובני יודע איך בוחרים צילום. חנן, תן לו שנייה. ובני יודע איך בוחרים צילום. חנן. ולמה? בסדר, אני לא מייצג במקרה הזה את עיתון הארץ. נכון, לא רוצה לסבך אותך. אני כמובן נגד הדבר הזה. אני אומר שיש עיוותים בכל הגוונים של סיקורים של דברים בכלל. אני רואה את זה כל הזמן, רואים את זה. אני אומר לכם, שאמרתי כבר קודם, הייתי בהפגנה של הליכוד, וההפגנה הייתה נהדרת, סופר שקטה, ו זה הוצג בתקשורת בצורה מפלצתית. אותו דבר, אני אומר לך, הייתי בכל מיני מקומות בעולם, גם שהדברים האלה מוצגים בצורה מעוותת, ועם החרדים זה באמת הגיע לשפל המדרג. תראו, העניין הזה, הצורך להציג איזשהו אחר שהוא, עכשיו אני מדבר דמון, איזשהו איזה מישהו אחר שהוא לא אנחנו, הצורך הזה קיים בכל אחד ואחד, וכשיש לך את ההזדמנות הזאת, ונותנים לך לעשות את זה, אז כולם קופצים על ההזדמנות הזאת. חלן, תמשיך. אני אומר עוד פעם, אני אוהב את הסוג הראשון של הדיון, שגם אם הוא כולל מתקפות, למרות שהייתי רוצה לראות את העיתונות החרדית מעזה לקרוא לילד בשמו, כלומר, לקרוא לאדמור בשמו, ולכוון את המתקפה אל מי שמוביל אותה, וזה הגדולי... תגיד, אבל למה, סליחה, שהם רואים את המסיבות, סליחה שנייה, כשהם רואים את המסיבות בבלפור, אני לא מדבר עכשיו בתוך בפנים, החרדים? לא בסדר. כן, כשהם רואים מה קורה בבלפור, ואתה לוקח מהם את הדבר הכי חשוב שלנו, אבל אני לא חושב שהמסיבות בבלפור משפיעים עליהם, קודם כל הם לא רואים טלוויזיה. הם יודעים, הם רואים את התמונות. להם יש האג'נדה שלהם, גם אם לא היו מסיבות בבלפור, הם היו עושים את מה שהם רואים. אני לא בטוח שאתה צודק בני. תגיד, מה אכפת להם בבלפור אבותיהם ואמותיהם מתים בהמוניהם? אז אני לא אומר שהם לא צריכים להקפיד יותר. אני לא אומר את זה. בלפור זה בכלל לא רלוונטי לדיון. יש פה מגפה שממש מחריבה משפחות רבות, רבות אצלם. לא כולם צריכים לשמור נגד המגפה הזאת? לא, אבל אנחנו לא... נכון, אבל אתה... חנן! לא, אתה מכניס... חנן, אני גר פה בתל אביב, אני רואה מה קורה פה בחייך, נו. אבל זה לא מעניין אותי. תבוא לפה בחי הצהריים כל יום, תראה מה הולך פה. אבל אותי מעניין את הנדסת התודעה שדרך הסיקור. אותי מעניין שמפילים את הכל, את כל הברוך הזה, שכל האנושות מצויה בתוכו, במקרה שלנו... בחרדים. הם מפילים על החרדים, וזה מכוער, ויש לזה כל מיני סוגים של מניעים, וראינו עכשיו את השלושה העיקריים שבהם. אבל אני כן רוצה... מוססים משוב את הצילום המזעזע של הרב. כן, למה לבחור? זה בעיניי, זה למה כאילו... למה לבחור? זה גועל נפש בהתגלמותו. הרי אנחנו יודעים איך זה היה. סינה. הרי העורך הגרפי ישב וחיפש... תראו, רגע, בעצם מה רואים פה? רואים פה את התמונה הכי הכי...
מכוערת שהם צריכו למצוא? מה מכוער? של הרב קניאב. וזה ממומן הדבר הזה. לא, בזה, אבל מה מכוער פה? לא, תסתכל על התמונה. לא, סליחה, לא, לא זה שאני... בסדר, לא, לא, אנחנו אפשר להתווכח. אני מסתכל, דווקא מה... לא, זה עשה לי אסוציאציות שאני לא רוצה להגיד להם. למה? אבל זה כבר... לא, אז העניין הוא שאנחנו מגיעים כאן ל... אבל זה לא רק... מה זה עושה לך? למה זה עושה לך אסוציאציה גבוהה? אבל זה התקשורת. גם לך לא, אני, את השאלה כן. שאני אומרך, אני אומרך להגיד. אם אני הייתי יושב על הסושיאל של עיתון הארץ, והייתי אומר, מה אני דוחף בכסף ומה לא, את ה... את ה, את ה טוב, גואל... זה לא אגון לעשות לו את זה, לא הוא לא... אני, לא אני אומר לא ראיתי בזה שום את דבר. את התת-רמה שכתב אורי משגב, את כתב השנאה שפרסם אורי משגב, לא הייתי דוחף בכסף. חנן עמיהור, אני במקרה מסכים איתך, אבל אני לא רוצה להביך את האורח שלנו, כי הוא מארץ, וזה לא אופר לעשות זה, אנחנו לא עושים כאלה דברים. חנן עמיהור המצוין, תודה רבה לך. מחירות הספר הולכות טוב? הולכות מצוין, מהדורה שנייה? מהדורה שנייה, אם יש שם מהדורה שלישית? תקנו את הספר, כי ממהדורה השנייה אני מקבל גם תמלוגים. חבר'ה, אני צריך גם להתפרנס קצת יותר. אז חבר'ה, תתחילו להזיז את עצמכם. חנן עמיהור, תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרסמות, והולך להיות פה אפילו תביעה נגד שוברים שתיקה. הולך להיות מאוד מעניין. חזרתם אלינו, תביעת ענק, תביעת טיפה ענקית נגד שוברים שתיקה, ערב טוב לרון לוינטן, עורך דין. ערב טוב. תעברו גם בתקשורת, גלי צהל, פוליטי קצת, אבל אני לא מדבר עכשיו על התביעה. מה קרה? על מה התביעה? תראה, שוברים שתיקה פנו לבחור, יש לו ירון זאב, כדי שהוא ייתן עדות, מה שהם קוראים עדות. העדות הזאת הייתה עדות פיקטיבית לחלוטין. צריך להגיד, הם צוות בטנק, הוא איש צוות טנק, כן. והוא מספר שהם יורים באנשים כמו מטווחים. יורים, הם עובר, רוכב אופניים, יורים בו. בשביל להקיף, רואים איזה מישהו עובר. וחברים שלו בצוות שלו מתרכזים על הדבר הזה, ואומרים שזה לא נכון. זה, גם הוא בעצמו, כשהוא נחקר במצח על העניין הזה, התברר שזה לא נכון. הוא התחיל לצחקק, הוא התחיל... אבל הבעיה שלנו שגם אחרי שהתברר שזה לא נכון מפיו, גם אז... זה לא גרם לשוברים שתיקה להוריד את זה, להסיר את זה, לשנות את זה, לחזור בהם. העדות הזאת עברה, היא נכנסה לדוחות בינלאומיים. היא הייתה בכל מיני עיתונים, בוושינגטון פוסט, היא הייתה ב-CNN, היא עברה קריירה שם. ואתם תובעים אותה. אתם תובעים אותם ב-2.6 מיליון שקל. ואני רוצה לשאול אותך. 39 פרסומים. אתה לא בא מהמחנה שלי, בסדר? נגיד שאתה מרכז, בסדר? אני לא שואל אותך מה הזו הפוליטי שלך. אני מנסה להבין לעומק את היסוד הנפשי. מה גורם לאנשים לקחת את חיילי צהל וככה לבזות אותם? למה? למה לעשות את זה? מעין אם זה היה אמיתי, אוקיי. צריך לפתור את זה, אנחנו לא רוצים שצהל יירס אותם אנשים. אבל זה לא נכון. למה גם אחרי שאתם אומרים להם את זה וגם טובים והם ממשיכים? כי מה? אני חושב שהם התאהבו בפוזיציה. של ללכלך על חיילי צהל? במקור יש משהו... לא שמעתי. לא, במקור יש משהו בגרעין הזה של שוברים שתיקה, בקונספט הראשוני, שהצבא צריך להיות מוסרי, ואם יש פאולים, או אם יש אנשים שפעלו לא בסדר, אז הם בסדר, מביאים את זה. בסדר, אבל זה לא נכון. אבל מה שקורה, שהאמצעי והמטרה מתבלבלים, ומנסים בכל מחיר להביא כנראה מישהו, משהו, ולא מוותרים עליו לא, גם... אתה לא חנון ורחום איתם קצת? אין פה כוונת זדון? זה רק שוגג בעיניך? בני, מה אתה אומר? אני אומר... אתה תעדן אותי. אוקיי, אני אומר... לא, אני לא אעדן אותך, הפוך. לא, הפוך? הפוך, אני חושב שהבעיה היא... קודם כל, יש בעיה שבכלל שוברים שתיקה קיימים בארץ. זאת אומרת, זה בעצם לא אשמתם ש... אם היה איסור על הדבר המופקר והנורא הזה, שקיים שוברים שתיקה, מההתחלה היו שמים קו אדום ולא נוגעים בצהל וכו', אז זה כבר היה יותר טוב, אבל זה כנראה לא יכול היה להסתייע, כנראה... בית משפט. תשמע, אם הם מביאים את העדויות האלה בתוך ישראל ודנים בהם, מילא, אבל זה רץ עולמי. לפי דעתי העניין הוא שזה לא, כבר לא אידיאולוגי, אלא פשוט, אני חושב שיש כסף? פה... כסף, הצלחה, אין לי הוכחות שיש כסף, אבל כמובן יש אנשים שזה מין מוסד, שמקבלים שם אנשים מזכורות, הם צריכים לתחזק את עצמם, כמו שאמרת. צריכים לספק סחורה, וכשאין סחורה. מה הסיכוי שלכם? תראה, אנחנו עכשיו, יש איזה רוח גבית מסוימת ממש מהשבועיים האחרונים של פרשת ג'נין ג'נין, שכבר דנים בה 10-15 שנה. שבא חיפשית שמה? כן, אמנם יש, הוא אומר שיש שירור על כך, אבל בוא נאמר שהרעיון הזה של להשמיץ את צהל, את חיילי צהל, את המדינה, בשם איזושהי או אומנות במקרה ההוא, או בשם של איזה תהרנות מוגזמת, אני חושב שבית המשפט כבר מתחיל להקשיב לעניין הזה. פה, תראה... לקחת את העדות הזאת, עדות, לקחת את העדות הזאת, גם כשהיא לא נכונה, ולעשות את המסע מחוף אל חוף, לרוץ את זה בכל העולם,
זה, זה באמת נזק לא מבין את זה. עכשיו תשמע, החיילים עצמם מהטנק, בוא נניח, נעזוב את העניין שמדינת ישראל, דבר רק על השניים האלה שטובעים. הם זומנו לחקירה במצח, הם היו בגדר חשודים או עבריינים לכאורה, ונפתחו להם תיקים, ואחר כך מתברר ש לא מיני ולא מצטיין. כן, יחד עם זאת, לא, אני רוצה להגיד עוד משהו. יחד עם זאת, היום, עם הקורונה וזה, כל העניין הזה ששוברים שתיקה וכל מה שהיה פעם, זה נראה כמו פרה-היסטוריה, בעיניי. פתאום זה לא מעניין. מה אני אגיד לך? אני מאחל לכם שתצליחו. רון לבנטל, תודה רבה לך. תודה לכם. שלכם בהצלחה, אני רוצה לפרסומת. אחרי זה נדבר על תמונה נפלאה. איך המוח שלנו נראה מבחינה חשמלית לעומת היקום. קצת מעבר לפוליטיקה. זה בני ציפר ביקש. זה לא אני. סתם. דקה ותחזרו אלינו. עזרתם אלינו, ערב טוב לרקפת תבור, הכתבת המדעית של אפוק טיימס. ערב טוב, אפוק. אפוק, הצלחתי, כמעט. תשמעי, קראתי את הכתבה שלך, כתבה נהדרת. מה את אומרת בעצם בכתבה המדהימה הזאת? כבר כמה זמן ראו שאם מסתכלים על התמונות של המוח ושל היקום, של הרשת הגדולה של היקום, רואים שזה פשוט דומה. אם אפשר לראות תמונה. כן, תכף, הם עושים בתווך תעלית התמונה, שהצופים שלנו נסו לזהות מהו היקום ומהו המוח. זה בעיניי דבר מדהים. זה כל כך דומה שב-2019 בסן פרנסיסקו יצאה תערוכה. כן, הנה, אנחנו רואים את שתי התמונות ברשותך שנייה. אנחנו רואים את התמונה התחתונה שהיא או היקום או המוח, ואנחנו רואים את התמונה העליונה. אנחנו רואים בעצם נקודות אור, נקודות שבהן יש פעילות חשמלית נגיד יותר גדולה. במוח. ועם כל מיני רשתות שמובילות בין מרכזים. ואני מתלבט לאיפה לקחת את השיחה הזאת. האם לקחת אותך לזה שאולי לכל היקום הוא תבוני והוא מבין דברים שאנחנו לא שמים לב אליהם? אתה רץ קדימה. סליחה? נהדר, נהדר. או שאני אקח אותך לקטע שפשוט יש פה אלוקים, יש פה בעל הבית שמסדר את הכל, ונותן לנו בדוגמה קטנה שלנו בתוך המוח את כל היקום. לאיפה את רוצה ללכת? מדע? אני קודם כל אספר קצת. צפרי. אז הייתה תערוכה שכל זה, כל העיסוק שלה. אסטרופיזיקאים ו... חוקרי מוח השתתפו בתערוכה הזאת, כי זה כל כך דומה. זה מדהים. אני דיברתי עם... לי זה גורם באמת להגיד, יש אלוקים, בחיי, בני. כן, האמת שזה... זה מטורף. סליחה, אבל... סליחה. אני דיברתי עם... שיש טבע, יש טבע, לא? דיברתי עם אסטרופיזיקאי... יש פה שליט לעסק. דיברתי עם אסטרופיזיקאי איטלקי, שביחד עם חבר שלו חוקר מוח היום, חברי ילדות, ראו שיש להם את כל החומרים לבחון את זה, הם פשוט ניתחו את זה בכל מיני כלים מדעיים. וגילו שיש הרבה מאוד הקבלות, מכל מיני כיוונים. כמו מה? תני דוגמה. למשל, הם ניתחו את המבנה של הרשת הזאת. מבחינת האם היא אקראית, האם היא לא אקראית, הם ראו שהמבנה מאוד דומה. והוא לא אקראי. הוא לא אקראי. אוקיי, עכשיו אני שואל אותך כבן אדם תבוני נקרא לזה. אני אתחיל דווקא, ראיתי את הזיה שלך, אני אתחיל מהמדע. האם יכול להיות שאנחנו נמצאים פה, כל מה שאנחנו מסתכלים בהשתוממות, ואני שקנת אמר, משתי דברים אני מתפעם, מהשמיים שמעליי וצו המוסר שבתוכי. Yeah. אז יכול להיות שהשמיים האלה שאנחנו מסתכלים עליהם, יש בסוף לכל הדבר הזה איזו בינה שאנחנו לא מבינים אותה? בהחלט יכול להיות. יש למשל את הגישה... זה מוח של משהו? יש למשל את הגישה הפן-פסיכיסטית, שאומרת לכל חומר יש איזושהי תבונה. ואם בתוך... זה ציינו בכתבה, ציטטנו את משה רט מבר אילן. שאם יכול להיות שבאמת יש פה את התבונה, יש את כל החומר הזה של היקום, יכול להיות שליקום עצמו יש תבונה משלו. אבל רגע, שאלה, סליחה שאני קוטע, כי אחרת לא יצא לי לדבר. המוח שלנו גם עושה שטויות, זאת אומרת, גם האדם בנוי גם מזה שהוא, יש לו רגשות, יש לו דברים שהוא מתנהג לא בתבונה, כלומר, והכל יוצא מאותו מוח, אז האם גם העולם כזה שיש בו דברים גם לא מקריים? אנחנו פה בעולם הזה מבולבלים, יכול להיות שברבדים אז זהו, זאת אומרת, זה צריך להיזהר מלעשות את ההקבלה ולהתפעל. אז בואו נדבר, אני רוצה לדבר איתך על אלוקים. למה זה עניין אותי הנושא הזה? כי במסורות הקדומות ביוון, בסין, דיברו על זה שהאדם הוא מיקרוקוסמוס של היקום. נכון. אפילו בתחילת הרנסנס עוד דיברו על זה. תמיד, נדמה לי ש... אלפי שנים דיברו על זה. אפילו האדם הוויטרובי, נדמה לי, של לאונרדו, הוא כאילו המרכז של הכל. ובשנים האחרונות כבר לא מדברים על זה. ומחקר כזה שמראה מדענים של היום מראים את הקשר הזה. אז אני שואל אותך באמת, לא בקטע של המראה או הדתה, לא אלוקים ולא התורות ולא המצוות, התורה והמצוות, אבל... רואים פה איזשהו קשר. יש איזה קשר... זה כאילו, יש פה מישהו, יש פה איזה מאסטר פלן.
זה את מקבלת? יכול להיות, כן. אני רואה איזשהו קשר. כן, אבל זה כאילו, אם אתה אדם מאמין, אתה אמור להאמין לזה גם בלי התמונות האלה. אני אומר לך שאני מסתכל על התמונה הזאת, אני בשוק. איך אתם לא בשוק? אבל כתוב שאלוהים ברא את האדם בצלם אלוהים, בצלם אלוהים. אז זאת אומרת שאם זה אלוהים... זה אמרת את הכי יפה. אלוקים ברא את האדם בצלם אלוהים. בצלם אלוהים ברא אותו. אבל יש לי שאלה. כלומר, התמונה הזאת שאנחנו בשביל אנשים, גם אני לא מבין. בעצם מה בעצם אנחנו רואים? מה זה הציור? כאילו, מה אומר הדבר הזה? כלומר, המוח... הרי המוח שלנו... המוח למעלה. המוח זה התמונה, היא התמונה העליונה. אוקיי. כן. אז אנחנו רואים פה נוירונים ותקשרים ביניהם. כן. ולמטה אנחנו רואים... היקום הוא בעצם רשת. יש את הצבירי על איפה שמרוכז עיקר החומר, וזה הנקודות הבהירות שאנחנו רואים. והם מחוברים ב... ריכוזי המסות. נדמה לי שלא דיברנו על זה שבעיקר אין חומר, גם ביקום וגם במוח, כמו שבמוח רוב החומר הוא מים, עיקר החומר הוא חומר אפל נקרא לו, הוא אין חומר. אבל אנחנו חייבים לעבור, וזה מרתק. רכבת תבור, תודה רבה לך. תודה לך. מדהים. נשמח להביא אותך לעוד דברים. הייתה פה פעם מאיה, שכחתי קוראים לה, מזרחי. חבל שהיא לא באה. הנה, נמצאת פה גם. עכשיו אנחנו נעבור. תודה רבה, בני ציפר, שהיית איתנו. תודה. כבר שהיה לך בסדר? היה בסדר גמור, למדתי על המוח, יותר. עכשיו אני אפחד לחשור. תקשיב, תיקח על הבחורות האלה, הם כותבים מאוד מעניין, אבל אנחנו עוברים עכשיו בשידור ישיר. אראל סגל וליטל שמש הכינו תוכנית, אתם לא מאמינים. האמת שגם אני לא. כן, כן, אולי, למה בני מפריע לך לדבר כל כך הרבה? לא שמעו אותך כל התוכנית, אני כאילו, אני רק משתוקק לשמוע אותך מדבר על המוח, ועל החומר האפל, ועל החומר הלא אפל, באמת. אדם אדיר אתה. בן אדם נמצא איתך, תן לו לדבר. ואם יש מישהו שיכול לדבר על חפירות במוח, זה שימון נגד. אראל את האמת, אבל אראל את האמת, זה לא מדהים ההשוואה הזאת בין המוח ליקום? תשמע, אצלנו אומרים, זה בכל התרבויות, זה עזיר אנפין, גדל אנפין, ליאונרדו דה וינצ'י הזכרת, המבנה היקום הזעיר בתוך היקים הגדול. טוב, לפני שנעבד את כל התרבויות שלנו. אבל אנחנו יצאנו פה חדשות לעשות. אנחנו לא באנו פה ללרלר, אתה מבין את זה? באנו לעבוד. תודה רבה.